השבוע בסדר חברתי. לאן ילכו דיירי בלפור 2 מבת ים? סם דילה את הסמה, נקודה איתי, עניין השתה. נשים בוחרות את שמן. הרבה נשים, שלמרות שצריך לשאול אותם אם הם רוצים לשאול את שם משפחתם, לא שואלים. על הקשר בין תיאטרון לכיבוש. הפעילים והפעילות של לוחמים לשלום מביעים את התנגדותם באמצעים תיאטרוניים, לצד עבודה של דיאלוג ופיוס, שגם אותה אנחנו עושים באמצעים תיאטרוניים. להצביע או לא להצביע, התלבטויות בחברה הערבית. נושא שהולך ומתהווה כנקודת מחלוקת מאוד רצינית בחברה הערבית, מסיבות שונות. לא סופרים את הערבים גם בסקרים. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. 3 בדצמבר הוא היום הבינלאומי למען אנשים עם מוגבלות. על פי עמותת נגישות ישראל, 68% ממסעדות השף בתל אביב אינן נגישות לבעלי מוגבלויות. בין המסעדות שנמצאו לא נגישות, רוקח 73 של השף אייל אבי, צפון אברקסס של השף אייל שני, קורדליה של השף ניר צוק, קטית של מאיר אדוני, הרברט סמואל של משפחת שטראוס והשף יונתן רושפלד ועוד. ולענייני דיור, המבנה הישן בבלפור 2 בבת ים אינו תואם את הנוף המתחדש של העיר. הבניין ממוקם על חלקת נדלן הצמודה לחוף הים, שמעוררת את האבונם של הרבה יזמים. הכל כבר מוכן להתחדשות. הכל מלבד פתרון לדיירים בבניין, שרובם קשישים קשי יום יוצאי חבר העמים. живу здесь по адресу Бальфур 2 больше 10 лет. в самом деле это самое некуда идти. и не на что не снять не не переезжать с места на место у меня нет физических сил вообще всем уличным животным по мере возможности стараюсь помочь а тут людям не помогают как это так אנשים שגרים בבניין הזה הם האנשים המוחלשים ביותר אנשים זקנים חולים ניצולי שואה בחלקם ורוצים לזרוק אותם לרחוב מה שהם מבקשים זה בסך הכל שלא יזרקו אותם לרחוב, שיתנו להם פתרון בסיסי של דירה נורמלית, אנושית, בעיר הזאת. בשל התראת פינוי שנמסרה לדיירים ליום שני בבוקר, השכימו פעילות ופעילים והגיעו לבניין כדי לנסות למנוע את הפינוי ולתמוך בדיירים. אנחנו נמשיך לעקוב. 20,000 שקלים, זה הסכום שהמדינה תפצה את ריי ביטון, תושבת אשדוד, בגין שינוי שמה ללא ידיעתה לאחר נישואיה. ריי לא לבד. נשים רבות שמבקשות לשמור את שם נעוריהן, מגלות כי הרבנות ומשרד הפנים חושבים אחרת. שאלו אותי שם מה השם שאני רוצה לאחר החתונה. אמרתי שאני רוצה שהשם שלי יהיה רינת שמעון יוסף, שמעון זה השם שלי. יוסף זה שם של בעלי. תקנה בחוק השמות מלפני 16 שנים אוסרת על שינוי שם הנעורים לאחר החתונה, אך היא אינה מיוסמת בחלק מלשכות הרבנות בארץ. אנחנו מצאנו שבמספר רבנויות בארץ לא אוכפים את זה. והרבה נשים, שלמרות שצריך לשאול אותם אם הם רוצים לשאול את שם משפחתם, לא שואלים. והשם משתנה באופן אוטומטי אחרי נישואים. אחרי החתונה טסנו לחמישה חודשים, חזרנו לארץ והתחלתי לקבל דואר בשם שלא ביקשתי בעצם, גברת רינת יוסף. שינוי השם שמבוצע ללא כל ידיעה או התראה, פוגע בזכותן של אנשים להגדרה עצמית ויוצר אין ספור בעיות אדמיניסטרטיביות במעברי גבול, בקופות חולים, בבנקים וברשויות נוספות. הנשים נאלצות לצאת למסע להשבת שמן. ואז מה שהאישה הזאת צריכה לעשות בפועל, היא ללכת למשרד הפנים, לבזבז יום עבודה, לשלם אגרה, ובסופו של דבר לשנות את שם המשפחה לשם משפחה חדש, שזה בעצם השם המשפחה הישן. פשרה שהושגה לאחרונה בין מרכז תמורה לבין משרדי הפנים והדתות, עתידה לשים קץ לבעיה זו. במסגרת פשרה שהגיעה מול משרד הפנים ומול הרבנות, הם פיצו את אותה בחורה ב-20,000 שקל, וגם כתוצאה מהתיק הזה, מהמקרה הפרטי הזה, נכנס נועל חדש שבעצם אומר שעכשיו במרשם הנישואים, כלומר ברבנות, יהיה טופס נפרד, שלא יהיה שאלה בעל פה.
יהיה טופס בנפרד שיחולק לאישה, שהיא תצטרך למלא, האם היא מעוניינת להשאיר את שם משפחתה או שהיא מעוניינת להחליפו. והטופס הזה יהיה בכל הרבנויות, המדינה תפקח שבאמת הרבנים ימלאו את הטופס הזה. לכתבנו נודע כי יש המייחסים את ההישג לעובדה ששני הצדדים יוצגו על ידי נשים. האם תיאטרון יכול לעזור לאנשים שביתם עומד להיהרס? למאבק הלא אלים לסיום הכיבוש פנים רבות. הפגנות משותפות לישראלים ופלסטינים, מהלכים מדיניים באום ומעגלי הידברות. ארגון לוחמים לשלום מקדם שיטה ייחודית המכונה תיאטרון המדוכאים. התלווינו לפעילות התיאטרון בכפר עזבת תביב. ב-2005 הקמנו את התנועה, וכעבור שנתיים, ב-2007, הקמנו את קבוצת תל אביב טולקרם, שהיא קבוצת תיאטרון אקטיביסטית, שבה בעצם הפעילים והפעילות של לוחמים לשלום מביעים את התנגדותם באמצעים תיאטרוניים, לצד עבודה של דיאלוג ופיוס, שגם אותה אנחנו עושים באמצעים תיאטרוניים. Because in Theater of the Oppressed we don't talk a lot, we do. So I want to explore with you through action the question of the many reactions that Musa were telling us that he has inside him when he gets the demolition order. מדובר בדימויים שקשורים לכיבוש שאנחנו מגלמים בשביל שאפשר יהיה לעשות איתם משהו אחר מכפי שהשיח המתיישן והמאוד סטטי עושה איתם. זה הרעיון, לערבל את הדימויים מחדש ולאפשר תהליכי מחשבה אחרים שמובילים לתהליכי פעולה אחרים. Of course, the ethos of the movement is ex-combatants. Leaving the violent circle and moving to a non-violent activity together from both sides. But as you can see, members can be from all parts of society, non-combatant, non-ex-combatants, of course. And everybody is, of course, more than welcome to join. We have newcomers. All the time. מה שהביא אותנו לעשות את הפעילות בעזבת תביב, למעשה הייתה הצלחה שלנו בכפר שופה, שבו במשך 4 שנים פעלנו בנחישות ובהתמדה כנגד הכיבוש, שזה אומר, הדברים הקונקרטיים שמרכיבים את הכיבוש שם, זה בעיקר מניעה של חשמל מהכפר, חסימות אפר שחוסמות את הכפר, וכל מיני הוראות ביטחוניות וצווים ביטחוניים שלא מאפשרים לחקלאים שם למסוק את הזיתים של עצמם ולאבד את האדמות שלהם. פעלנו שם במשך 4 שנים, הצגנו שם תיאטרון, גייסנו אנשים לתוך המעגל האקטיביסטי היצירתי שלנו, ובאמת במהלך השנים שעבדנו שם סופק כחשמל לכפר וחסימות הוסרו. לא צריך להיות חיה פוליטית וגם לא באמת צריך להיות לוחם לשעבר. זה אמנם DNA, הגנים של התנועה מבוססים על לוחמים לשלום, אבל יש הרבה מאוד, יותר מחצי מהתנועה, זה בכלל נשים שלא היו לוחמות. כל אחד יכול למצוא את הדרך שלו, להשתתף בפעילות, לא רק כצופה, וזהו. פרטים נוספים על פעילות התיאטרון ניתן למצוא באתר לוחמים לשלום. הבחירות הקרבות והולכות מעסיקות גם את החברה הערבית. השאלה המרכזית כאן היא לא למי להצביע, אלא האם בכלל להצביע. אני חושב שזה נושא שהולך ומתהווה כנקודת מחלוקת מאוד רצינית בחברה הערבית, מסיבות שונות. ישנה תחושה הולכת ומעמיקה בקרב הציבור הערבי שאין אפקטיביות כהוא זה להשתתפות בכנסת מול הלגיטימציה שמעניקים חברי הכנסת הערבים או המפלגות הערביות לעצם ההוויה הדמוקרטית הישראלית.
מרכז אילם, מרכז תקשורת לחברה הערבית הפלסטינית בישראל, יזם דיבייט שבו לקחו חלק נציגים של חד"ש ובל"ד התומכים בהצבעה לכנסת, לצד נציגים של אבנה אל בל"ד והוועדה העממית הקוראים להחרים את ההצבעה. الصعب لي انا كانسان مؤيد للمشاركه الفعاله في الانتخابات البرلمانيه للكنيسة الاسرائيلي انا اتفهم قليلا هذا الطرح المقاطع في مرحله التي نرى فيها اننا نقف امام مفصل هام في تاريخ الجماهير العربيه بشكل عام تاريخ الشعب الفلسطيني والمنطقه باسرها المقاطعه هي مش هي او شيء خيار سياسي جزء من نهج ومن ممارسة مناهضة للصهيونية والإمبريالية احنا بنشوف الكنيسة كممثل اعلى من اعلى الهيئات اللي بتمثل الاحتلال وهي الأداة اللي بتقمع الشعب هي نفسها الأداة اللي بتسن القوانين العنصرية هي الأداة اللي بتهجر الشعب لليوم هي اللي بتصادر الأراضي בסוף הדיון, שספק אם הצליח לענות על לבטי הקהל, התבקשו הנוכחים להצביע לעמדה המשכנעת יותר. מספר עדד האסוואט 69, 42 סוט לפריק אל-מואייד, 27 סוט ללמוארד. ומה עם סיקור החברה הערבית בתקשורת הישראלית? לקראת הבחירות לכנסת נמלאו ערוצי החדשות בסקרי בחירות, מהם עולה יחס מבטל ומדאיג לאוכלוסייה הערבית ולנציגיה. בסקרי מקום ה-26 וה-28 באוקטובר הוצגו המפלגות הערביות כגוש אחד. בסקר של וואלה מ-28 באוקטובר, סקר ננה 10 מ-28 בנובמבר ובסקר קלי צהל מ-29 באוקטובר לא מופיעים נתונים על המפלגות הערביות כלל. לא זו בלבד שהדבר מהווה עבירה על החוק האומר כי בכל סקר בחירות יש להציג את הנתונים המפורטים של כל רשימה, נראה שיש כאן מגמה מסוכנת של הומוגניזציה של הציבור הערבי. בעוד שהמפלגות היהודיות זוכות כל אחת מהן להתייחסות נפרדת המבליטה לכאורה את ייחודיותה, חד"ש היהודית ערבית, רע"מ, תע"ל הדתית מוסלמית ובל"ד הלאומית דמוקרטית מוצגות כיחידה אחת שהמשותף לה הוא זהותם הערבית של חבריה, שבמקרה של חד"ש כלל אינה מחייבת. מקומם במיוחד הסקר שפרסם עיתון הארץ ב-28 בנובמבר, שבו לטענת העיתון הציבור הערבי לא נזכר בשל קוצר הזמן. מבדיקה שערכנו עם חברת דיאלוג שערכה את הסקר עבור הארץ, התקבלה התשובה כי הכללתו של הציבור הערבי בקהל הנשאלים אינה דורשת זמן נוסף. ולפני סיום, מצעד זכויות האדם לציון יום זכויות האדם הבינלאומי יתקיים ביום שישי הקרוב, 7 בדצמבר. השנה כל הקולות מתחברים, וגם אנחנו נהיה שם לייצג את התקשורת העצמאית המקדמת זכויות אדם ודמוקרטיה. אם התאכזבתם גם אתם מתפקודה של התקשורת המרכזית ויש לכם מה לומר בנושא, אנו מזמינים אתכם במהלך האירוע לאולפן השקוף של הטלוויזיה החברתית בכיכר רבין. פרטים נוספים בדף הפייסבוק של הטלוויזיה החברתית. עד כאן סדר חברתי להפעם. תודה על שיתוף המהדורה והתגובות.